תגיד לי אמא מה אתה רוצה. מה? תגיד לי אמא מה אתה רוצה. אמא, יודעת היום היה כוכב נולד? ו... נכון את אבא? שלמה, בוא, מקליטים אותך. בוא תראה. מקליטים אותך יקפל. ליוטיוב. We don't need no education. Dana, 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 Dana. We don't need no control. Teacher, let us get alone. Ow! Teacher, let us get alone. גמרתי. נמסור משהו לאמא ואבא. אמא ואבא. ביי ביי. איך היה לך בישראל? לא כיף, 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 כיף. כן? מה עשית עם אביר? ביו? הוא עשה לשחרר בכלום. מה יש על השרשרת? יש שם מצאת דמר. דף. שמצאת בים? לא, מצאת דמר. טוב. מה עוד אתה רוצה להגיד? ביי אבא ואמא, אני אוהב אותך מאוד. ביי. ביי.